עכשיו הכביש כבר כמעט פתוח. תראו, כל השלג כבר ירד מהעצים. השלג ירד מהעצים? תראו, העצים ירוקים. מה עם הקופים? גם ירדו? יוט. ועברנו רגע ליד הכניסה לנס הרים. נועם, תקריין לנו את הדרך. ציינתי. יש לנו את הנהג האמיץ אורי, את הנווט האמיץ חגי, ואת הקריין שלנו. דקה אפשר להפסיק.